יצאתי עכשיו מהלקוחה שלי, ואני משתפת אתכם כי אני פשוט מתרגשת. ולסיים מפגש של 3 שעות, ובעצם לשמוע את המילים, תודה רבה, עשית לי סדר. עכשיו אני יודעת בדיוק מה אני צריכה לעשות. כתבנו תסריטים לסרטונים, הפקנו סרטון ביחד, דייקנו את הסיסטם, כלומר, רשמנו מהלכים של 3 סוגי סיסטם שונים, ועשינו שיבוץ בין הדברים. זהינו איפה יש צוואר בקבוק, והבנו שאנחנו לא נדחוף סיסטם אחד בתוך סיסטם אחר, כי אם צוואר הבקבוק קיים, בואו נשחרר רגע קודם את הצוואר הבקבוק הזה. אז עברנו על טקסטים, עברנו על סרטונים, עברנו על בחירת סיסטם, סגרנו עם קמפיינר, קמפיינר שכבר עובד, אבל נתנו הנחיה אסטרטגית נוספת, ולצאת ממקום כזה עם ידיעה ברורה שהשבוע הקרוב יש לה מיקוד בדיוק מה לעשות, כסף היא לא צריכה לבזבז, כי כבר נמצאת בתהליך ליווי, היא לא צריכה לא קורס להפקה לקורס דיגיטלי, ולא קורס להפקת וובינר, ולא כלום, כי אנחנו עושים את הכל בתוך התהליך, בהתאם ליכולת שלה. אז אני בחצר הבית שלה עכשיו, מקום כזה מהמם. אמרתי, אני חייבת את הפרחים מאחוריי, את הרגשות שלי מלפניי, בתוכי, ולשתף אתכם, את אלה שהם בעצם בעלי עסקים, בעלות עסקים, שיש לכם התלבטות כזו או אחרת, ואתם נקראות קורס כזה, קורס כזה, ידע כזה, ליווי כזה, מכך... יש מיקוד, יש סדר, יש דיוק. צריך לקחת קרן לייזר. במקרה שלי ניחנתי משמיים, זה לא אני. ולעשות שלב אחרי שלב, ופשוט להצליח, להתמסר לתהליך, ובאמת לחוות הצלחה. אז נשתמע.